שי, אתה מדבר לא מעט על בתך נועה, היא חיילת, היא מפקדת בצבא ההגנה לישראל. השבוע הבא הוא תחילה את התפקיד הפיקודי שלה, שבוע הבא. אלא שאלה הצלחה ענקית, אנחנו נשתדל ללוות אותה גם מכאן. אני רוצה שתכיר אבא נוסף, שגם הבת שלו משרתת בצבא ההגנה לישראל, היא כבר השתחררה, נסעה לטיול הגדול שלה אחרי הצבא, במשך שנה היא לא ראה את אבא שלה, ישר משדה תעופה החליטה להגיע ולהשקיע אותו בענק, בואו נראה את זה. את הרגע שלי לברוח, לנסוע יום יומיים לעבר טעים במוח. אני אוהב את הדרכים ואת הזמן שלי בחוץ, לילה בצפון, צימר בקיבוץ. אני אוהב להסתכל על החיים שלי מהצד, להבין שאני יודע גם לבד. אני אוהב את הצלילים החוזרים של העולם, 12 שניות לפני שנכנסים כולם. אני אוהב את הפנסים, את האורות ואת הידיים למעלה, אבל אחי אני אוהב לחזור הביתה אחרי שלא הייתי כל הלילה. איזה שיר יפה. תראי את השיר, תראי את החיבוק שם. מקסים, את מדברת שם. לא, אבל עם השיר זה כזה, אתה יודע. לגמרי, השיר בהחלט מוסיף.